הסרטון הבא יעסוק ביצירת מסננים או פילטרים, כמו שזה נקרא בגוגל אפס או ג'ימייל, כשהרעיון הוא כאשר אנחנו מקבלים אימייל, אנחנו רוצים שהוא ייכנס לתיקייה מסוימת, בעצם שיהיה לנו סדר, שכל האימיילים מלקוח מסוים ייכנסו לתיקייה מסוימת, אנחנו בעצם יכולים ליצור פילטר, ליצור כלל שיעשה את זה. אז איך עושים את זה? דבר ראשון, מתחברים לתיבת המייל שלנו בג'ימייל או בגוגל אפס, אחרי שמתחברים בצד ימין או בצד שמאל, תלוי אם אנחנו בעברית, אנחנו נמצא את האפשרויות הגדרות או settings, במקרה שלנו עובדים באנגלית, נבחר את האפשרויות פילטרים או בעברית מסננים, ונבקש ליצור פילטר חדש. כאשר הפילטר לדוגמה, כאשר אנחנו מקבלים אימייל מ-no reply, כלומר, כאשר מתקבל אימייל מהלקוח הזה, במקרה הזה no reply at Google, או כאשר המייל נשלח למייל מסוים, או כאשר מופיע שורת הנושא, כמו דוגמת דרושים, או עובדים, או קורות חיים, או כל דבר שנגדיר, או מכיל את המילה, רק מילה מסוימת, או אין בו מילה מסוימת, אנחנו אומרים לו create filter, תיצור את הכלל, ואז אנחנו מסמנים שבעצם אנחנו רוצים ליצור label בגוגל זה בעצם תוויות, שזה מה שאנחנו רגילים לפולדרים, תיקיות, מי שעובד באוטלוק, ואפשר לבחור את אחד התיקיות הישנות, או במקרה הזה אם אנחנו רוצים בעצם ליצור תיקייה חדשה, רוצים, ו-no reply, נקרא לתיקייה הזאת, איך שאנחנו רוצים, ו-create. עומדות בפנינו עוד כמה אפשרויות. אופציה ראשונה, skip the inbox. בעצם אנחנו אומרים לו, אנחנו רוצים שזה יעבור לתיקייה, אבל לא נראה את זה בתוך התיבת דואר הנכנס. או אם לא נסמן את זה, אז יהיה גם בתיקייה וגם בתיבת דואר הנכנס. לסמן את זה כנקרא. מאיזושהי סיבה, ברגע שזה מועבר לתיקייה, אנחנו לא רוצים את זה. איזשהו אולי ניוזלטר או משהו שאנחנו לא רוצים. או לסמן בכוכב, דואר חשוב. במקרה שלי, אני מעוניין שזה ידלג על הדואר הנכנס, ידלג על האינבוקס. זה לא נלחץ, זה פשוט הולך לארכיון, כך שאין לנו שום בעיה. ואנחנו בעצם אומרים create filter, צור את הכלל. אופציה נוספת היא לסמן V, אם יש לנו כבר תיבת דואר שהגיע והכלל הזה חל לגביו, אנחנו יכולים בעצם לסמן V פה, ואז הדבר הזה יחול גם על אימיילים. במקרה הזה אין לנו אימיילים שהגיעו מי שיצרנו, אז בעצם 0. אם היינו יוצרים כלל על דואר שכבר קיים, היינו רואים, ו-create filter. בזה סיימנו ליצור את הכלל. זה כל מה שנדרש כדי ליצור כלל בגוגל.